הכדור עכשיו של יאל סופר, השחקן המחליף, מנסה להיכנס להרחבה וגם מצליח. ושריקה של תברי וילון של 11 מטר. עבירה ברורה של תומר אליהו על השחקן המחליף סופר. נגיעה ראשונה של סופר בכדור, הוא מטעה טוב, נכנס להרחבה, תומר אליהו שם את הרגל, עבירה ועונשי. מוטי קקון לקראת השער ה-21 שלו, ויש לו אותו. אנחנו ב-6-2.